מתוך הספר הנפלא, התפילה, תשוקת האדם לאלוהים, של אברהם יהושע אשל, בתרגום הנפלא לעברית של דרור בונדי. בסוף העמוד 99, כך מתחיל ואומר: בשום פעולה אחרת אינך מתנסה לעיתים כה קרובות בפער שבין ההשתוקקות להבאה לבין אמצעי ההבאה, כמו בתפילה. אי הלימתם של האמצעים העומדים לרשותנו נגלית לפנינו באופן כה מוחשי וכה טרגי, שאדם חש מבורך, למשל, בהיותו מסוגל להתמסר כולו למוסיקה, לצליל, לניגון ולשיר. גלי הניגון נושאים את הנשמה לגבהים שמשמעויות מנוסחות לעולם לא תוכלנה להגיע עדיהם. נטישה שכזו אינה בריחה, אף לא מעשה של הפרת אמונים כלפי השכל, שכן עולמן של המשמעויות שאין לנסחן הוא ערש הולדתה של הנשמה, עריסתם של כל רעיונותינו. אין זו בריחה אלא שיבה למקורות, הכאילו בריחה אל המוסיקה, מתוך כך שמתוך חוסר האונים להביע במילים את מה שבאמת עמוק עמוק בלב. זה אני מוסיף: את שהמילה אינה יכולה עוד להפיק, משיג האדם באמצעות מלאות העדר כוחו. אני חוזר: את שהמילה אינה יכולה עוד להפיק, משיג האדם באמצעות מלאות העדר כוחו. שחוסר האונים הזה, כשאתה חי אותו בשלמות, אתה מצליח כאילו לבטא בו את מה שאין שום אופן לנסח במילים, כעומק הצורך שאליו מובל האדם, כעומק הצורך שאליו מובל האדם דרך העדר כוח זה, כך הוא מעמיק לגלות את עצמו במהותו, בנהיה בעצמו להבאה. תפילה היא יותר מאשר חילופי דברים, ואדם הוא יותר מאשר מילה. וכי עלינו לחוש אשמים בשל אי יכולתנו למלא לציינו נושאים בליבנו, ביטוי מסוים בתפילת שחרית התפרש, ביטוי שהוא שירי זמרה, התפרש על ידי רבי וולף מז'יטומיר כאומר שאלוהים אוהב את שנותר בקרקעית הלב ולא ניתן להביאו במילים. באמת זה ביטוי שאומר שירי זמרה, ואז רבי וולף מפרש אותו כשיירי זמרה, כמה שנותר בתוך הלב שלא יוצא אפילו בזמרה. הנפלא מתיאור שבנו הוא שמגיע לאלוהים, לא הרגש המובא במילים. הלא ניתן לניסוח חורג ממה שאנו חשים. הרגשות העדינים מכדי החלה במילים הם מתנת החינם שלנו לאלוהים. אנו קוראים בתהילים, פרק ד' פסוק ב': אמרי האזינה השם, בינה הגיגי. אומר המדרש: אמר דוד לפני הקדוש ברוך הוא: ריבונו של עולם, בשעה שיש בי כוח לעמוד לפניך בתפילה ולהוציא אמרי, האזינה. החלק הראשון של הפסוק: אמרי האזינה השם. ובשעה שאין בי כוח לעמוד לפניך בתפילה ולהוציא אמרי, או אין לי את הכוח להוציא במילים את מה שבאמת בוער בתוכי, אז התמונן מה בליבי, בינה הגיגי, הבן את גמגומי, הבן את הרהורי ליבי. זה מה שאנחנו אומרים
בסוף תפילת העמידה, שאנחנו אומרים, יהיו לרצון אמרי פי, והגיון ליבי לפניך. מה את רוצה לומר פה? זה כמו שאתה בתפילה של ידיד נפש עושה בסוף את הסלסול. כן. ואתה אומר שזו התפילה הכי חשובה. נכון. נכון. תעידור. נכון. היינו בקטע של עמקי הרים. יצא. כן. שיחות של נועם וחוכמה בין אוהבים. תודה שליוויתם אותנו עד כה. שלום.